בזכות רבנו הקדוש רבי נחמן בן פייגה, אנחנו נלמד קצת על פרשת קורח, לאור ספרי רבנו, בפרט ליקוטי הלכות, וכך קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם, וכו' וכו'. בהמשך, פסוק ג', ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם אדוני. ומדוע תתנשאו על קהל אדוני? הסיפור של קורח זה סיפור שהוא לדורות כמובן, יש ממנו הרבה מה ללמוד מהסיפור הזה. לא כאן המקום גם להעריך בכל מה שאפשר ללמוד מזה. מעט דמעט, אולי מעט מאוד, אנחנו ניגע קצת. נתחיל עם ליקוטי הלכות יורה דעה, הלכות שילוח הקן. על העניין הזה שהטענה של קורח, שהוא אמר, כולם קדושים, ומדוע תתנסו? על קהל השם, זה מה שהוא אמר למשה רבנו, אחרי כל האותות והמופתים שהוא עשה לעיני כל ישראל, ואחרי שהוא נתן להם את התורה מהשם יתברך. אומר רבי נתן, כל הטעות של קורח היה שמחמת גסותו נדמה לו שהכל שווין, ולא רצה להאמין שגם הצדיקים הקדושים צריכים מלחמה גדולה עם היצר הרע שלמעלה, שהוא בחינת דינים. כן, יש דבר כזה, יש את היצר הרע של רוב העולם, הוא עב ומגושם, אבל במדרגות גבוהות גם שם יש יצר הרע, ושם הוא דק הרבה יותר, ורוחני יותר אפילו, וזה יכול להיות אפילו ממש שם בחינות של מלאך קדוש, שזה יכול להטעות בן אדם אפילו צדיק מאוד, ובאמת רואים איך יכול להיות שכוח, שידוע שאז הוא היה צדיק לפני שהוא נפל במחלוקת, והוא אפילו היה צדיק גדול, איך הוא הגיע לדבר שכזה, לחלוק על עדות, הצדיק האמת של אותו הדור שהיה משה רבנו, שהוא צדיק האמת לכל הדורות גם, איך הוא עשה כזה דבר? זה כמעט בלתי נתפס שהוא עשה כזה דבר, ועוד יותר בלתי נתפס כמעט, זה שהלכו איתו ממש המונים מגדולי ישראל. אז יש דבר כזה, את היצר הרע שלמעלה, שהוא בחינת דינים, שגם אצל הצדיקים הקדושים, יש להם התמודדות שכזאת. ואמר, שמי שזוכה למעלת הגדולים, שוב אין צריך מלחמה כלל. זה מה שהוא חשב, והוא טעה כמובן. ואם כן, הכל שווין, ואין חילוק בין משה ואהרון ובין שאר הגדולים. ובפרט שאז היו כל ישראל במעלה גבוה מאוד, כי זכו כולם להשגת נבואת פנים בפנים. וזהו שאמר, רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? שיקשה, מדוע תתנסו? וכולי, מאחר שכולם קדושים וכולם שמעו בסיני, מפי הגבורה. כמו שדרשו רבותינו זכרונם לברכה. היינו שכולם במעלה גבוה ונתבטל מהם היצר הרע, כי פסקה זו המותן, כידוע, כן? וזכו לנבואת פנים בפנים, לשמוע מסיני מפי הגבורה, אנוכי, ולא יהיה לך. ואם כן, מה מעלתכם של משה ואהרון גבוה יותר מכולם? כי איך שייך עוד מעלה יתרה? מאחר שכבר פסקה זו המותן. ובטל מהם היצרה, וכולם קדושים. אבל באמת, כל זה טעה מחמת גסותו. כי באמת, אף על פי שפסקה זו המתן, עדיין היו צריכים כל אחד ואחד מלחמה גדולה עם היצרה שלמעלה, שהוא בחינת מלאך הקדוש, בחינת גבורות ודינים. ועל כן באמת, כמה נכשלו אחר כך בחטא העגל ומרגלים, ואפילו אותן שלא נכשלו, אבל עדיין יש עליהם מלחמות בבחינה הנ"ל. ומאחר שיש להם עדיין מלחמות, בוודאי אין כולם שווים, ויש ביניהם מדרגות בלי שיעור. כי כל אחד, כפי מה שזכה לשבר היצר הרע הגבוה שלו, דנו להמתיק הדין, כמו כן זוכה לאיזה דרגה. ועל כן, בוודאי, אין להעריך ולהידמות שאר בני ישראל, אף על פי שכולם קדושים, כן, שככה זה היה אז, אין להעריך ולדמות שאר בני ישראל, אף על פי שכולם קדושים, כנגד רגלי משה ואהרון. ואפילו גדולי ישראל האמיתיים, אין להם להשוות עצמן למשה ואהרון, שזכו למה שזכו. וקורח פגם בזה, ואמר, כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם. ומדוע תתנסו על קהל השם? ומאחר שכפר במעלת משה ואהרון, כפר בכל התורה שניתנה על ידם, עד שנעבדו הוא וכל עדתו, והכל על ידי התגרות הדינים, שמהם עיקר כל היצרים רעים מראש ועד סוף.
והדברים מבילים, ואנחנו זוכרים את מה שאמרו לנו התנאים הקדושים, אל תאמין בעצמך עד יומותך, זה ככה אנחנו מוסיפים כאן. צריך להיזהר מן המחלוקת בכלל, או מן המחלוקת על הצדיקים האמיתיים בפרט, ובפרטי פרטיות, על הצדיק האמת הגדול מכולם, וגם שם יש לאנשים ניסיון. ואפילו יבוא להם אחד כמו משה רבנו, שיעשה אותות ומופתים, ויקרא את הים ויוריד את התורה מהשמיים, ויעשה את כל מכות מצרים, זה לא יעזור להם. אין דבר כזה שמופתים יפתרו את הבעיה. מופתים לא פותרים את הבעיה. הנה בא לנו צדיק כמו משה רבנו, וחלקו עליו צדיקים, אחרי כל האותות והמופתים שהוא עשה. וידוע שרבנו נחמן בן פייגה היה אסור במופתים, זה דבר ידוע. ובינינו זה לא העניין. מי שרוצה לדעת מה האמת, אסור לו לחשוב שהוא צריך לבנות את ההבנה שלו על סיפורים של מופתים וכיוצא בזה, כי זה לא באלה גדולתם באמת של הצדיקים האמיתיים, ממש לא. עכשיו, כשהיה צריך את זה בזמנם, למשל להוציא את עם ישראל ממצרים, אז ודאי שזה, אבל בשביל להציל אנשים מהבחירה והיצרה, זה לא הועיל. למי שזה לא הועיל, אפילו אם הוא גדול וצדיק, אפילו אנשים כמו קורח, שקורח זה סופי תיבות צדיק כתמר יפרח, זה רומז אולי לעתיד שעוד הוא יצא מתישהו מהקליפות, ושהוא נפל לשם, הרי הוא ועדתו נמצאים בגיהנו, וכל 30 יום הם חוזרים ואומרים שהם בדעים ומשה אמת. אבל אף על פי כן בזמנו היה צדיק, ואפילו צדיק גדול, והיה ראוי להגיע למעלה מאוד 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 גדולה, יותר אפילו מה שהיה אז. והלכו אחריו הראשי הסנהדראות, שלחו שהם היו אנשים גדולים מאוד וקדושים מאוד, אף על פי כן אחרי כל מה שעשה משה רבנו, זה לא הועיל להם. זה מוסר עצום. יש את הדיבור של רבי ישראל דבודסר, שיש כאלה ששאלו, רואים את חסידי ברסלב, מודיעים לעולם, רבנו, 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 על רבנו נחמן, על העצות שהוא גילה, על הספרים שהוא גילה, על הסודות שהוא גילה, על הדברים שהוא סיפר על עצמו, דברים שלא נשמעו מאז בריאת העולם כאלה. יש דברים דומים מעין אלה בזוהר הקדוש, מה שגילה רבי שמעון בר יוחאי על עצמו, מעין דברים כאלה גם אמר רבנו על עצמו, ואפילו יותר מזה לכאורה, שומעים ספריו הקדושים. מאז ימי רבי שמעון בר יוחאי לא שמעו כאלה דיבורים, ויש בהם דיבורים חדשים שלא נשמעו גם מעולם, מאז בריאת העולם. אז שואלים, מה זה רבנו? סבא אומר, אנשים שואלים, מה זה רבנו? יש כאלה ששואלים, יש עוד צדיקים. אבל אז הוא אמר שזה מה שקורח בעצם אמר. כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם, ומדוע תתנסו? העניין הזה. אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא צריכים לחפש את האמת ולבנות את זה על סמך אותות ומופתים. לא. בדורנו, לפני 200 שנה, שלח לנו הקדוש ברוך הוא צדיק קדוש, שהודיע הודעות נוראיות, והם כתובים שחור על גבי לבן, בספריו הקדושים, שהעלה אותם על הכתב רבי נתן מברסלב, העילוי מנמירוב היה מכונה, העלה את זה על הכתב. הדברים האלה כתובים בספרים כאן בכדור הארץ, אפשר לפתוח ולראות מה כתוב בחיי מוהר"ן, ככה שבן אדם יבין שאכן לא היה כדבר הזה. ואנחנו צריכים להציל את נפשנו מן המחלוקת, ויותר מזה, אנחנו צריכים להודיע את האמת בעולם. עכשיו, אחרי שרבנו התגלה לפני כ-200 שנה, יותר, כן? אז קמו מי שקמו, כמה אנשים, שהם היו גם גדולים בתורה, אחד מהם על כל פנים, ועשה מחלוקת, שכידוע בסיפורי מעשיות, זו הייתה הצעתו של היצר הרע, למנוע מעם ישראל את האור הגדול שירד לעולם. וזה באמת רחק המונים מרבנו. ועכשיו אנחנו כבר בדור הזה, כבר מזמן, מזמן, ברוך השם, ירדה ונגמרה המחלוקת, אבל הסתרה עדיין יש, בגלל שאז היה כביכול פיצוץ גדול לפני 200 שנה, זה הסתיר ומנע המון אנשים לפני 200 שנה מלדעת מרבנו. אז ככה, דור אחרי דור, אנשים לא מסרו מספיק את הידיעות האלה לאחרים, כי לא היו הרבה מספיק. והגענו למצב שאנחנו כבר 200 שנה אחרי שהקדוש ברוך הוא שלח את האור הגדול הזה ממש לגאול את העולם, ועדיין עוד לא נגאלנו. ואם עם ישראל היה מתקרב, אם עם ישראל היו מתקרבים, לרבנו הייתה באה גאולה תכף, אמר רבי ישראל דבודסר. ורואים את זה בספריו הקדושים, שזו היה הגאולה, ספרי רבנו הקדוש וליקוטי הלכות. אז מה עושים עכשיו? מתפללים אל השם ומפיצים את ספריו, כי ברוך השם, ההסתרה כבר הולכת ונעלמת, ורבנו כבר מזמן התקבל בעולם, וספרו התקבל בעולם, וספריו הולכים ומתפשטים בכל יום ויום בעולם. אשרינו מטוב חלקנו שאנחנו נמצאים בזמן הזה,
ברוך השם שזכינו לזה, ובוודאי שביאת המשיח קרובה מאוד. יש סיפור מדהים שאני זוכר ששמעתי פעם, ואני חייב לספר אותו. הרי קודם כל צריכים להבין, זה לא סתם. זה לא סתם שצדיקים גדולים, למשל כמו קורח, נפלו במחלוקת אפילו על משה רבנו, שזה היה ולימוד לדורות, שבואו לא נסמוך לגמרי על עצמנו ועל ההבנה שלנו, כן? אבל צריכים להבין שיש בזה אם ככה ניסיון. יש בזה ניסיון, לגדולים ולקטנים לפעמים. למשל, בדורו של משה רבנו, כשהוא יצא והוציא את עם ישראל ממצרים, ידוע שהלכו אחריו רק 20% מעם ישראל. אחרי כל המכות שהמצרים חטפו והאותות ושינוי הטבע, 80% מהעם של משה רבנו לא הלכו אחרי הצדיק הזה. אבל האמת היא שהם טעו, הם נשארו במצרים ולא יצאו ממצרים. רק 20% יצאו ממצרים אחרי משה רבנו. זה לימוד נוראי לדורות. היה ניסיון. גם אם צדיק בעל מופת שלא היה כדוגמתו ולא יהיה כנראה כמוהו, כמו משה רבנו. והיו כאלה אפילו גויים שהסכימו ללכת אחריו. והיה להם באותם ניסיון, אותם גויים ניסיון. למשל, השפחה שאמרו חז"ל עליה, שראתה שפחה עליה מאשר אורח חזקאל הנביא. כן, אבל זה היה להם גם ניסיון. כל אלה, ערב רב, היה להם איזה ניסיון פה ללכת אחרי משה רבנו. הם רואים ש-80% מהעם של הצדיק הזה לא הולכים אחריו. זאת אומרת, יש ניסיון. גם עם הצדיקים הגדולים שהקדוש ברוך הוא שולח אותם לנו, לעזור לנו, בין אם הוא נותן להם לעשות לנו אותות ומופתים גדולים, בין אם הוא לא נותן להם לעשות אותות ומופתים גדולים. אבל הם צדיקים אמיתיים, והם התקווה שלנו. יש איזה ניסיון. יש ניסיון. השם ירחם עלינו. יבוא משיח צדקנו, ויבטל את כל הניסיון בעזרת השם. אבל על כל פנים, יש את הסיפור הנפלא שפעם שמעתי, שהיה זה צדיק לפני כמה דורות, אני לא זוכר באיזה צדיק מדובר, שהוא הגיע לאיזה דרגה, שהשם נתן לו מין מתנה כזאת, שהוא יכול היה כנראה לסבול אותה ולעשות איתה משהו, שהוא זכר אותו צדיק את הגלגולים שלו. מה היה בגלגול הקודם, מה היה בגלגולים קודמים. כן, הרי אנחנו מגולגלים בעולם הזה כבר כמה פעמים, גם אנשים כשרים וצדיקים מתגלגלים לעולם הזה, שפשוט עוד לא סיימו את התיקון שלהם עם העולם הזה. אז הצדיק הזה זכר את הגלגולים שלו. אז היה לו בן. והבן הזה שאל אותו, אבא, אתה זוכר את הגלגול שלך, נגיד, אתה היית במגולגל בתקופה של משה רבנו? אמר לו, כן, אני זוכר שהייתי. אמר לו, אתה היית ביציאת מצרים? אמר לו, כן. במחלוקת כוח ועדתו, אתה גם אתה היית שם? הוא אמר לו, בוודאי, אני הייתי שם ואני זוכר מה שהיה. אז מה היה? שאל אותו הבן שלו, מה היה שם? עם איזה צד אתה היית? עם מי הלכת? עם אלה שהצטרפו לקורח? הוא שאל את אבא שלו, כן? עם אלה שהצטרפו לקורח או עם אלה שאחזו במשה רבנו? אז הוא אמר לו, הצדיק הזה אמר לבן שלו, תדע לך בני, שאני לא הייתי לא עם משה רבנו ולא עם קורח. אני הייתי ניטרלי, אני הייתי מאלה שהיו ניטרלים. לא אמרתי שקורח צודק ולא אמרתי שמשה צודק. אז הבן של אותו צדיק התפלא מאוד, אמר לו, מה, אבא, איך יכול להיות? אתה? אתה מה, אתה לא, איך יכול להיות שאתה לא הלכת אחרי משה רבנו? אני כבר לא אומר שעל העניין של, טוב שלא הלכת עם קורח, אבל איך לא הלכת אחרי משה רבנו? איך יכול להיות, אבא? איך יכול להיות כזה דבר? הרי כזה מופתים הוא עשה. איך יכול להיות שלא הלכת איתו? ועוד נשארת ניטרלי, היית צריך לרוץ אליו. אז האבא הזה אמר לבן שלו, אתה לא יודע איזה ניסיון היה. זה היה ניסיון אדיר. הוא אמר לו, אתה לא יודע איזה ניסיון היה. גדולי ישראל, גדולי ישראל הלכו עם קורח. ואלה שהיו עם משה רבנו, רובם היו פשוטי עם. ואני לא ידעתי מה להחליט. כי מצד אחד באמת ראיתי שמשה רבנו אכן עשה אותות ומופתים נוראים ועשה מה שעשה. אבל מצד שני, גדולים בתורה, גדולים וקדושים, היו נגדו. והלכו עם קורח. אז מה יכולתי לעשות? אז זה בלבל אותי על כל פנים. נשארתי באמצע וככה ניצלתי, לפחות. אז מכאן מהסיפור הנורא הזה אנחנו מבינים. שזה לא פשוט העניין של הצדיק. ואם השם היה רוצה, היה מגלה את הצדיק באופן כזה שכולם מתבטלים לגמרי, אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, רוצה שתהיה בחירה. אז אשרנו מטוב חלקנו, שאנחנו יודעים את האמת, וברוך השם, קיבלנו מסירת המודעה, קיבלנו את ההודעות הנוראיות האלה, את ספרי רבנו הקדוש בדור שלנו, ירצות שנוחז בהם, נלמד אותם, וזו תקוותנו, כמה חיזוקים יש בספרי רבנו, להחיות נפשנו בהצדיק הזה. נלך אחריו בעזרת השם, ויהיה חלקנו עמו, לעד ולנצח נצחים, איתו ועם תלמידיו ואנשיו האמיתיים, כמו רבי נתן, כמו רבי ישראל קרדונר,
כמו רבי ישראל דוד עשר, וכמובן עם שאר הצדיקים האמיתיים שהיו מדורי דורות, כל הצדיקים הקדושים, האבות הקדושים, והאימהות, והתנאים, והאמוראים, אשרנו מה טוב חלקנו, ומה נעים גורלנו, שיש שבת שלום לכולם, בשורות טובות, ישועות ונחמות. נחמן מאומן. כל הישועות.